שריכם. היום ההרצאה כמעט האחרונה. כמעט האחרונה, יש עוד אחת. כמעט האחרונה, אנחנו נתחיל מאתמול בלילה. שריכם. ב-24 שעות, אולי 18 שעות רק מדבר. עוד עם שעה וחצי שינה בלילה. ברוך השם. שיש לו מה לזה. תודה רוני. השרב, הרב צביקה, מזכה הרבים, שנים כל כך רבות. מי שרוצה לעזור להפיקת התורה של כל היום הזה, מוזמן. יש פה את הפתקים שיעבירו אותם לרב גלאי, וגם תלוי עליהם במירון. ערב טוב. תודה רבה רוני עזרא היקר. איזה זכות זאת להיות ממזכה הרבים ומארגני שיעורי תורה. פעולה אחת שאתה עושה, מביא אנשים נגיד לשיעור מסוים, מארגן אותו, מביא דרשן וכו'. השתלשלות הרווחים מאותה פעולה הם אינסופיים. ועוד 20 שנה, הלילה הזה, מה שעכשיו אנחנו עושים בשעה הקרובה, בעוד 20 שנה היא תמשיך להניב להם פירות עוד ועוד ועוד. היום אנשים שולחים לי לפעמים תגובות על דרשות שנתתי לפני 20 שנה. אני מסתכל על עצמי, שיער לבן, רזה, נער הייתי. נער הייתי, גם זקנתי. ואני אומר לעצמי, תראה, זה רק עכשיו גילה את הדרשה הזאת, ואיזה התלהבות, מה זה, כמו... אני אומר, זה שירגן את הדרשה, אני זוכר עוד מי זה. אני אומר, האם הוא חשב לעצמו... לא, אבישי כבר ידעת, תודה. האם הוא חלם אי פעם לעצמו אותו אחד שאפילו עוד 20 שנה הפזם ימשיך לדפוק ועוד ועוד ועוד? מישהו חלם על כזה דבר? זה להבדיל בין גם בטוב גם ברע. מה פירוש? אדם עושה סרט לא צנוע, מחטיא רבים, דברים לא ליצנות, כפירה, לא יודע מה. 20-30 שנה אחרי הוא כבר מזמן כבר הוא בגיהנום, ומה קורה? כל שנה בראש השנה הקדוש ברוך הוא פותח לו את התיק ומחשבים דין וחשבון בראש השנה, ספרי חיים ומתים נפתחים, בודקים כמה עבירות עשית השנה. ריבונו של עולם, דחילק, אני כבר 20 שנה מת, מה עכשיו כמה עבירות עשיתי השנה? עד מתי תשפוט אותי? לנצח נצחים, שנאמר, משלם לאדם כפרי מעלליו. לא כמעלליו, כפרי מעלליו. הפירות שיוצא ממה שעשית. הבנתם מה זה פירות? אתה נוטע גרעין בקרקע. גרעין עולה שקל. אתה בא לחנות, זרעים, תן לי זרעים, מה אתה רוצה? עץ לימונים. בא, הכניס אותו באדמה, שם קצת מים, תקופת הגשמים, מחכה 3 שנים, עורלה, כל זה. לאט לאט, העץ גדל, מלא לימונים. מוציא לך 1,000 לימונים בשנה. נחמד מאוד, וטובים, ככה, בשריים, גדולים. 100 שנה עובר, והעץ ממשיך להניף פירות כל שנה, מהגרגיר הקטן ששמת באדמה. יש רווח יותר טוב מזה, תגידו לי אתם. אתרוג באמריקה, אתם יודעים כמה מוכרים אתרוג מהודר? $200 ומעלה. זה מגיע הכל מכאן. יש פה זה אחד באחד המושבים פה, נטע זרעים של עצי אתרוג, טיפל, שם עליהם סקיול, כשאתרוג זה פרי עדין, כן, הוא ניזוק. גדלו לו 2,000 אתרוגים. כל אחד מביא $200 לכיס רווח, בהשקעה מינימלית אפסית. מה זה זרעים? קצת מים, זה... מיליונים אפשר לעשות על השדה. זה נקרא פירות. השקעת חודש, חודשיים, לא יודע כמה חודשים הם עובדים על זה. השקעת! אותו דבר מאפיית מצות. אחד סיפר לי שחבר שלו יש לו מאפיית מצות באמריקה, השנה הוא הרוויח $10 מיליון ממכירת מצות. קמח ומים, זהו. $10 מיליון. אלפים רבים של קילוגרמים של מצות, כל קילו זה, הבנתי שזה מעל $50 קילו מצות, שמורות, עבודת יד, מודרות, קמח ומים.
טק טק טק, קופסאות, כל קופסא $50, 50, 50, 50, 50. כל הסופרמרקט, מסעיות בכל אמריקה, קנדה, מקסיקו, משלוחים, $10 מיליון, לא יודע אם זה היה נקי או לא. בוא נגיע שלא נקי, אז חצי מזה נשאר לא נקי, גם זה משהו. השקיע 3-4 חודשים, יש לו כסף ל10 שנים. זה אדם חכם, יודע איפה להשקיע. משקיע קצת וקוצר הרבה רווחים. יש טיפשים משקיעים את כל החיים ולא מרוויחים שקל. הכל הולך בדמיונות והכל באשליות. ויש חכמים, להפך בדיוק, עושים השקעה רצינית, יסודית, בריכוז, וקוצרים פירות לנצח. אני תמיד חושב על הרב שלי, הבן דודה שלי, שחיה אחד מגדולי עולם היום, אין כמו, אני לא מצאתי כמו באף מקום. ענק בתורה, בצדיקות, מקובל ענק, ועמד עם רב בן ציון אבא שעות 12 שנה. מי זכה לזה? 12 שנה, שעות כל יום. דיבר איתי שעתיים, שעתיים דיבר איתי לפני 28 שנה. בדיוק התחתנתי, ובעצם זה כבר יותר, 29 שנה. הייתי צעיר, בן 26, התחתנתי בדיוק בארץ, היה אחרי יום כיפור, היה, התחיל חול המועד סוכות. כבר עבר לי השבוע של החתונה. הוא שואל אותי, תגיד, עשו לך 7 ברכות? לא ידעתי מה זה. אמרתי לו, מה זה? 7 ברכות. אומר, אתה יודע, לחתן עושים משתה קצת, שמחה, באים, מביאים, דברי תורה. אמרתי לו, לא, מה, אנחנו לא עושים את הדברים האלה, מה, עושים חתונה ונגמר. הוא אומר, טוב, תשמע, כיוון שאנחנו לא יכולנו להשתתף בחתונה שלך, כי אתה יודע, אנחנו חרדים, ולא נבוא לחתונות כאלה בתל אביב, לפחות תבוא לבקר את המשפחה, ונעשה לך פה 7 ברכות. מילא הייתי צריך לבוא, אמרתי, יאללה, רעיון, בוא נראה גם מה זה 7 ברכות. באתי לירושלים, כל השכונה הגיעו, עוד אחד נכנס, ועוד אחד, זה מביא עוגה, זה מביא בורקסים, זה מביא ממתקים, כל אחד בא, מחבק אותי, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מי אתה, מאיפה אתה? אתה בן דוד של הרב? מה הרב? כבר גדלנו ביחד בשכונה, וואו, הרב, בן של דודה שלך, אז אמר, אז, כמעט 30 שנה, הוא ענק בתורה וזה, טוב. אני יושב שם עם הבלוף האמריקאי שלי, עם הבלורית. והוא בא, שם לי כיפה גדולה להסיר את הבלורית, גם לא נעים, כולם שם חרדים, טוענים בירושלים, שכונת הבוחרים שם. אז הכיפה הגדולה הסתירה לי את הבלורית, ואני תמיד הייתי לובש חליפות ועניבות, ככה סגנון באמריקה, אז נראיתי אברך לכל דבר. אז אלה שבאו חשבו, מי אם זה בן דוד של הרב, מי יודע איזה מישהו חשוב הוא. אחד אומר לי, איזה ישיבה אתה? אז הבן דודה שלי מסמן לו, לא, איזה ישיבה, אז שמנו לו כיפה, כי היה לי גם גמרא ביד. גמרא הראשונה שראיתי, 2 אוחזין בתלית, מתוקה מדבש. התחיל לשאול אותי שאלות. עכשיו, אני במונחים חילוניים הייתי אדם חכם, אבל במונחים חרדים פלגמת גמור. אבל מונחים חילוניים, אני קריזמטי, המנהיג של החבר'ה וכולי, חשבתי שאני גם בנקאי באמריקה, חי את החלום האמריקאי, ואלה מסכנים, החרדים ככה עם הגמרות והכובעים. אני בא ככה עם דעות קדומות. פתאום הוא מביא את הילד הקטן שלו, בוא פנחס, בוא תסביר לרב את הגמרה, לרב, לבן דודה את הגמרה. הילד נתן לי דקלום, הסביר לי את כל הדף, זה טוען ככה, זה ככה, אז למה ככה? אז למה אני עכשיו התחלתי לקבל סחרחורת? אז הוא נתן לי איזה נאום חוצב לאבות אש, אמר לי, אתה יותר גרוע מיאסר ערפאת. כי הוא שאל אותי, אתה מאמין בעשרת הדיברות? אמרתי, כן. בכל זאת, היה לנו מסורת, אנחנו לא גדלנו בקיבוץ, כן. חזק וברוך. אומר לי, האם אתה מאמין בעשרת הדיברות, לפי עשרת הדיברות, אתה יותר גרוע מיאסר ערפאת, שאז היה בשיא רציחותיו, מנהיג ה-PLO וזה. אמרתי לו, אתה משווה אותי לרוצח הזה? מה, איך אתה בכלל אומר כזה דבר?
אומר לי, איזה עבירה הוא עושה? אמרתי לו, זה רוצח שפל זה. אומר, נכון. ואתה מה? אתה מחלל שבת. מחלל שבת יותר גרוע מרוצח בתורה. ככה בורא עולם אמר. מה התגובה שלי הייתה? שימו לב כמה אנחנו טיפשים. שנותנים לנו טענה שמעליבה את האגו שלנו, בשנייה אנחנו מסלפים את האמת רק לא להיפגע. אין לנו שום עניין, אמת, לא אמת. פגעת בי. נפגעתי. נו, אז מה נפגעת? אמרו לך אמת או לא אמת? תפגע עד מחר, מה אכפת לנו? זה אמת או לא אמת? בטח אמת. אם אתה אומר שאתה מאמין בסרט הדיבור, אתה לא מאמין, הוכיח לך שהתורה מהשמיים. אבל אם אתה כבר אומר שאתה מאמין, אז בתורה העונש של מחלל שבת הרבה יותר גם העונש של רוצח, חד משמעית. זהו, זה אין ויכוחים. אז מה עניתי לו? אז אני לא מאמין בעשרת הדיברות, איזה גיבור. אמר לי, תשמע, בין אתה מאמין, בין אתה לא מאמין, זה לא ישנה את המציאות. בסופו של דבר תשפט על זה. עכשיו מה אתה רוצה, לגלות אז? או שאתה רוצה ללכת לאיזה סמינר ולראות וכו'. האמת? הוא אמר לי עוד משפט, וזה סגר את העניין. שימו לב, איזה בן אדם חכם. הוא אומר לי, בוא רגע נעשה השוואה. אתה ואני, גדלנו ביחד, מכירים אחד את השני, אנחנו אוהבים בנפש. אומר לי, אני עכשיו שמע, אני חזרתי בתשובה לפני כמה שנים, אני לומד בישיבה כל היום, משקיע בתורה. אתה מאושר באמריקה, אתה מספר שאתה הצלחת ונהיית, אני יודע מה, יש מחירות וכל זה, ועובד בבנק ואני פה מאושר, אני מבסוט, אישה, ילדים, אחלה חיים, נהנה ללמוד כל היום גמרא, חברים טובים, אווירה טובה, אנשים טובים, צדיקים, כולם פה מסביבי, אני מאושר עד אין קץ, לא חוזר לעולם הכלל. הוא היה קצין גדול גם בצה"ל במלחמת שלום הגליל, אדם חריף מאוד. אמר, אני לחיים האלה לא חוזר בשום מחיר. לא יכול להסתכל על מה שהיה פעם. ואני מאושר, אתה מאושר. יום אחד שנינו נמות. אם אתה צודק, ואין עולם הבא ואין אמת, ואנחנו, איך אומרים, אכול ושתו כי מחר נמות, שנינו נהפך לחול, שנינו נהננו בחיינו, אתה בבלוף האמריקאי שלך, ואני פה בירושלים, שנינו נהפכנו לחול, בזמן חיינו נהננו, אז אנחנו תיקו. אמרתי, כן. אבל אם אני צודק, והתורה אמת, ובורא עולם מקליט כל רגע בחיינו, אנו עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, עתיד אדם ליתן דין וחשבון על כל מילה שיצא לו מהפה, אם אני צודק, ביום שניפטר מן העולם, אני הולך לחיי נצח של עושר עד אין קץ, ואתה הולך לסבל עד אין קץ. שווה לך ללכת ולבדוק, או שאתה רוצה להתעורר אחרי שכבר יהיה מאוחר? איך אומרים? ירד לי הלב. מזל שלא הייתי לגמרי מטומטם. אני מודה שהייתי מטומטם, אבל קצת טיפה שכל עוד היה לי, אתם מבינים? כאילו, נכנס לי פעם, אני היום מדבר עם פלגמטים, שכל של נעל. אז בסדר, אז אני אלך לסבל עולם. ככה הם עונים. עזוב אותי, לא מעוניין. לא חושבים. לא נתפס בשכל, איך אתה לא רועד? אבל אני פחדתי. ירד לי, איך אומרים, הלב. אמרתי בלב שלי, וואו, אם הוא צודק, באמת אני אבוד. לפי מה שהוא טוען, וואו, אני עוד יוכל אותה על כל הבלוף הזה. איך אומרים? נפל לי הסימון. אבל מה? גם שכבר הוכחת לחילוני, והוא קיבל על עצמו, ומודה, ומבטיח שילך לסמינר. הוא כבר אמר לי, תבוא לשבת. אמרתי לו, לא, זה שבת אחרונה פה בארץ, אני חייב להיות עם ההורים וזה. הוא אומר לי, אז מה, אם אתה לא תבוא, איך תדע לשמור שבת? אני אומר לו, אני אחזור לאמריקה, אני גר עכשיו במנהטן, קומה 19, על המים שם, איפה שהיה תאומים שנפלו באותו זמן. מה עכשיו אני אלך לשמור שם שבת? אבל אני אומר לו, אני אחזור לאמריקה, אני אתחיל. עברו 10 ימים כבר. חזרתי לאמריקה, יום שישי בבוקר,
שכחתי מזה לגמרי, מודה. חזרתי לשגרה של מנהטן, של חיי הבלוף, של הביזנס, של חיי הלילה במנהטן, כל הבלוף הזה. נשכח ממני העניין, תראו איזה גאון השטן, איך הוא מטשטש אותך, שם ספרי של הרדמה, אתה נרדם, איך ברופא שיניים, גז צחוק, אתה יושב, צוחק, חי בדמיונו, הולכים לקדוח לך עכשיו את המעיים של השיניים. ואתה כולך, איזה יופי. למה? גז הזיות. שכחתי מזה לגמרי. פתאום אשתי באה אליי, אומרת לי, מה אמא שהבטחת לבן דודה שלך? וואו, נבעלתי, כן, אני בן אדם, יש לו מילה. ככה חינך אותי אבא שלי, יושר, מילה, כל זה, אצלנו חוק ברזל היה בבית. אמרתי, יא, באמת הבטחתי, אמרתי לו שאני אגיע לאמריקה, אני אשמור שבת. יו, נפל עליי עכשיו אר. מאיפה אני עכשיו אתחיל לשמור שבת? אני פה במנהטן, קומה 19, מה אני אעשה? אין לנו פלטה, אין לנו כלום, קצת ידעתי שצריך פלטה, אי אפשר להדליק אש. אמרתי, כן, את צודקת, חייבים לשמור, הבטחתי. עכשיו אני יורד לרחוב, אני ראיתי שם ברחוב אסקס, במנהטן, יש דתיים. אמרתי, בוא, אני אלך לשם, נראה, אולי אני אצליח לקנות פלטה. איך אומרים פלטה באנגלית? אמרתי בלב שלי, הטרי, הטרי, מגש חם. אבל אלה החסידים שגרים במנהטן עוד מימי, משנת 1800, יש שם אנשים שבאו לכאן הרבה, אז כולם שם פולנים ורוסים, מדברים יידיש. בא לו עכשיו איזה חילונים, ג'ינס ובלורית, ככה, בלי כיפה, בלי כלום. הלו, שלום, היי, how are you? כן, I need to buy a hat tray. ווס? ווס, ווס, ווס. אף אחד לא מבין. לא יודעים מה זה hat tray. אצלהם קוראים לזה בלך ביידיש. בלך. אז אני עכשיו תקוע ככה, איך אומרים, חרב עליי עולמי. אללה, אני חייב קיים, ואיזה צרה עכשיו. פתאום בא איזה מרוקאי, אמרתי לו, תשמע, אתה ישראלי, נכון? כן. תסביר לי, תגיד לי איך קונים, איך פלטה. הוא אומר, בלך, בלך! או, בלך! אוי, שומר שבס! עכשיו אני אגיד, מה, כן? אני לא יודע מה זה אפילו. אני ככה עם הראש וזה, וואו! ברוך הבא, תבוא אלינו לשבת, לא צריך בלך. המוכר, הקליינטים, התחילו לריב בחנות למי אני אבוא לשבת. לא מכירים אותי, אני עם ג'ינס, בלורית, חולצה ירוקה. תבוא אלינו לשבת. המרוקאי אומר לי, דיר בלק שלא תתפתה. יביאו לך גפילטה פיש. צריך להגיד עליך קדיש, יום ראשון. גפילטה פיש מביא קדיש. אמרתי לו, מה זה גפילטה פיש? אומר, עדיף שלא תדע. תבוא אליי לברוקלין, אנחנו מרוקאים, דג חריף, אדום. אמרתי, עם כל הנחמדות של המרוקאי הזה, מה לי עכשיו לדג מרוקאי? אני, מה אכפת לי מהדברים האלה? קיצר, איכשהו נתנו לי שם פלטה. עכשיו, אני שאלתי אותו, איך שומרים שבת? הוא אמר לי, תעמוד ליד המעלית, שם יש גויים, נכון? אמרתי, כן, תחכה שיבוא גוי. נו, הגוי נכנס למעלית, לוחץ על איזה קומה, נכון? שואל אותך איזה קומה, תגיד לו כמוך. כי אסור לך להגיד לו ללחוץ. נגיד, לחץ 16, איזה קומה? 16. לחץ 12, איזה קומה? 12. ומשם תמשיך ברגל. אמרתי, יאללה, לא נורא. אני מגיע עכשיו, יורד לבית כנסת, בא עם הג'ינס, רבותיי, אתם יודעים מה זה חילוני? לא יודע מה זה בגדי שבת. פה אני הולך לשבתונים, אנשים 20 שנה שומרי שבת, באים עם ג'ינסים קרועים, נעלי תמלות, חולצות קצרות, קוקו, כל מיני קרבולות. לא יודעים שום דבר איך מתלבשים לשבת בכלל. והרב לא מאיר כלום 20 שנה. לא יודעים מה זה זלזול בשבת, באים עם בגדים של לא יודע מה. ככה אתה מתלבש, בחתונה שלך ככה תתלבש, שבת זה יותר חשוב מהחתונה שלך. תתלבש לפחות איך שאתה מתלבש בחתונה, בשבת, מה זה? זה אות עם בורא עולם. אתה מפיע עם ג'ינס, עם חורים, מה, אתה הומלס? אנשים לא יודעים, לא בכוונה. מה אנשים מנסים לבזות את השבת? ודאי שלא, זה הרגל. אז אני בא עם הג'ינס לשם, אז עוד לא היה חורים. ג'ינס רגיל. נכנס לבית כנסת האשכנזי, 200 דתיים, מסתכלים, מי זה היצור האבם הזה? אבל הם כאלה נחמדים, גוד שבס, גוד שבס, עדינים כאלה. גוד שבס, וולקאם, where are you from?
אני אומר, אני גר פה בבניינים הגבוהים. או, very nice. כך מביאים לי סידור, פתאום, אתם יודעים, מצא חן בעיניי, מה, דתיים כאלה נחמדים? לא מספיק היה לי את כל השכונת הבוחרים, כולם מזל טוב, מזל טוב, מביאים עוגות, לא מכירים אותי, כולם מברכים אותי. בעולם שאני חי, אין את הדברים האלה. מה זה, כל אחד זאב אחד לשני כמעט, מה זה זה? מצא חן בעיניי. והרב של הבית כנסת אומר לי, you want to learn with me? מה זה learn with you? תבוא, אני אלמד פרשת השבוע. אמרתי, יאללה, כן. וככה התחלתי וזה. למה אני מספר לכם? אני אסחפתי קצת עם הסיפור. כי הבן דודה שלי השקיע בי שעתיים ושלח לי עוד 3 מכתבים בדואר. אז לא היה אינטרנט. לא היה, גם היום הוא לא יודע מה זה אינטרנט, אבל לא היה דרכים לשלוח אימיילים וכאלה דברים. היו שולחים מכתבים בדואר, מגיע אחרי 3 שבועות. היה שולח לי מכתבי חיזוק. לעניות דעתי שלח לי בין 3-4 מכתבים. אז כמה זמן הוא השקיע בי? בוא נחשוב. כל מכתב היה 2 עמודים, נגיד לקח לו 10 דקות, כפול 4 נגיד, 40 דקות. ועוד שעתיים באותו לילה, 3 שעות השקיע בי. ואנשים באים אומרים לו, תשמע, הבן דודה שלך הזה שחזרת אותו בתשובה, שמעו את הסיפור האישי, אתה יודע כמה מצוות הוא מכניס לך כל יום, מהדרשות, כל דרשה 30,000, 50,000, 200,000, כל דרשה 3 שעות, אלפים, בעלי תשובה כל שנה, הכל בא לו לחשבון. הכל בא לו לחשבון. אמרתי לו, איזה השקעה עשית, תראה מה זה. אבל מה שאתם לא יודעים אולי, זה שלא בא לו סתם כזה דבר. הוא עזב את הכל, ובא ללמוד תורה עד כלות הנשימה, וזכה להיות בסוף החתן של הרב אורי זוהר. והרב אורי זוהר היה שואל אותו שאלות בתורה. שהרב אורי זוהר, בוודאי, ללא ספק, הוא הבעל תשובה הכי גדול בעולם של הדור הזה. יש המון אלפים של בעלי תשובה מבריקים, טייסי קרב, כדורגלנים לשעבר, מנכ"לים, פוליטיקאים, הרבה אנשים שהצליחו בעולם הבלוף. אבל אחד שהיה מלך של עולם הבוהמה, וגם מבוסס כלכלית מאוד, וגם הציעו לו חוזים לעבור להוליווד, וגם כל מיני תוכניות טלוויזיה, וגם אין אחד פה בארץ שלא היה מתחנן להיות חבר שלו מכל הזמרים והשחקנים. וברגע שהוא הבין שיש אמת, הוא התהפך 180 מעלות, עזב את הכל וישב כל החיים למד גמרא. ויתר על כל הכסף, ויתר על הזכויות של הסרטים, לא רצה לגעת בכסף. הפך למזכה הרבים, החזיר אלפים בתשובה. והיה בעל תשובה אמיתי, אין יותר טלוויזיה, אין יותר שום קשר לעולם הבלוף, רק תורה, רק יראת שמיים, רק החזרה בתשובה ורק מידות מתוקנות עד המקסימום שאפשר. יש דבר כזה? מעל 40 שנה ישב ולמד והזיקה ואנשים ולקחו ממנו דוגמה ועשה קידוש השם, אי אפשר בכלל לספור את הקידוש השם שלו. הכל, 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 הגיע למקסימום שאפשר בדור הזה להגיע. וגם זיכו אותו בכזה חתן, כזה גאון, תלמיד חכם. זאת אומרת, תראו מה הולך פה. אין סתם פרסים משמיים. אברהם אבינו לא זכה להיות העברי הראשון, שבזכותו תראה תורה ויהיה עם הקדוש, וכל מה שאנחנו רואים היום בעולם. וכל הדתות זוגדות לאברהם אבינו, כולל המוסלמים והנוצרים, שזה כמעט 80% מהעולם, הכל ביחד. כולם מעריצים את אברהים, או אברהם, או אברהם. על מה? על זה שהוא מסר נפש וכל הזמן חקר, איפה אתה? מי זה בורא עולם? איפה? איפה? לא יכול להיות שפה הכל הפקרות. והשם נותן לו מכות, וניסיונות, ומתנפלים אליו, ומענים אותו, וזורקים אותו לאש. מה לא? אני מת על בורא עולם, אני חייב להפיץ תורה לכל הדור. פתאום הגויים הפסיקו לעבוד את האלילים, את הנפש אשר עשו בחרן.
מה אתם חושבים, אברהם זכה ככה לסתם? יעני סתם, השם עשה רולטה, נפל על אברהם בן תרח? מה פתאום? הוא בא ודרש, והיה אכפת לו, ורצה, וחקר, וחיפש, ונתנו לו ניסיונות לראות עד כמה אתה מוכן, והוכיח את עצמו, ואז השם התגלה אליו. אותו דבר אצל הגויים יתרו, לא הייתה עבודה זרה שהוא לא עבד. ומה בסוף? מרוב שהוא חיפש את האמת כל הזמן, ניסה פה, ניסה, ניסה, מנסה, מנסה. אז בורא עולם אומר, איך אפשר שבן אדם כזה ימות ללא, בלא גיור? איך יכול להיות כזה דבר? כל החיים שלו רק מחפש איפה אני? איפה הדרך האמיתית להתקרב לבורא עולם? אני יכול לתת שבן אדם כזה, גוי כזה, ימות מן העולם בלי למצוא את האמת? זה הצדק? לא יכול להיות. מה עשה? שלח את משה למדיין. ציפורה יוצאת לבאר, מה זה מקרה? מה פתאום? זה הכל כבר מקוון. למה? זכות של אבא של היתרו, האפיפיור של הדור. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. תאר לך עכשיו היום, הרב הראשי, יצחק יוסף, מקבל מכתב מהאפיפיור. שלום כבוד הרב היהודי היקר, יש לי בת יפה מאוד, ואני רוצה לחתן אותך איתך. אני רוצה שתישא את ביתי. מי אתה? אני האפיפיור מהוותיקן. מה הרב יגיד? כנראה שהוא קיבל אולציימר, האפיפיור. משהו אצלו לא בסדר. מה, הוא נורמלי זה? איך בכלל הוא מעיז להציע כזו הצעה? נכון או לא? היעלה על הדעת שבת של האפיפיור תתחתן עם האיש הכי חשוב בעולם? יעלה על הדעת? בסברה לא. וזה מה שקרה. האיש הכי חשוב בהיסטוריה, משה רבנו, עם מי התחתן? עם בת של האפיפיור. בת של יתרו, כהן מדיין. סיפרתי לכם את הסיפור עם החבר שלי שכהן מדיין או לא? עם גורל הזה שעשינו בחומה, סיפרתי או לא? או, אתם חייבים עכשיו להחזיק חזק את הכיסאות ולהכין ממחטות. אתם הולכים לצחוק טוב טוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. גם הסיפור שאני הולך לספר לכם נהיה בדברו. היה איזה בחור אחד רווק, לפני בערך 10 שנים, הוא היה בערך בן 50, לא נשוי, לא שפר עליו מזלו, לא התחתן, אבל כל הזמן מחפש. יום, עכשיו הוא בן בית אצלי, כמעט כל שבת, חגים, הוא אצלי קבוע. ביתי למעל 1,000 דרשות, והיה הבן אדם הזה בדרן ברמות שאתה נחנק מצחוק. אז אתה נסעת איתו מפילדלפיה לניו יורק, 3 שעות נסיעה כל הדרך, ב-2 בלילה, בדיחה אחרי בדיחה, ואני נחנק באוטו. הדרך עברה כמו 10 דקות. כזה בן אדם, כל הזמן אתה צוחק מסביבו, אתם מכירים את האנשים האלה? בקיצור, עכשיו הוא בן בית אצלי, ויש לו איזה חבר אחד תימני שמתלבש עם הג'לביה כמו התימנים אצלנו בעיר. בא אליי התימני הזה עם האנטנה, אומר לי, אתם יודעים, פתח כבד יש לו, קשה להבין מה הוא אומר גם. מה? חבר שלך כהן, אומר לי. אמרתי לו, מה? הוא כבר איתי צמוד אליי מעל 10 שנים, איפה כהן? חיים לא עשה ברכת כהנים, לא כלום. מה פתאום, מאיפה הבאת את זה? הוא אומר, שמעתי אותו מסיח לפי תומו שהוא כהן. אמרתי לו, אל תעבוד עליי. אמר לי, וואלה. הוא אמר שאבא שלו היה עושה ברכת כהנים בילדותו בירושלים. נבהלתי. אמרתי, יודעים, אני מיד מתחיל לחשוב. מה האינטרס שלו להגיד שהוא לא כהן? להחביא את זה. מיד אני מתחיל לחשב. הוא רווק, בן 50, הוא פוחד שאם ידעו שהוא כהן, אף אחד לא יציע לו גרושות. והוא אומר, עדיף למות מאשר להישאר רווק. אז ממילא, אני לא אגיד שאני כהן. ככה אני כבר חושד בו. אמרתי, אני אחכה בשבת, אני אפול עליו ככה בסעודה. אני אומר לו, תגיד לי, הנוכל. מה? מה? עכשיו הוא בן אדם ישר כמו סרגל. מקטיב במעשרות, רושם. משהו מיוחד. אז אמרתי לו, תגיד לי, הנוכל, איך זה שלא אמרת לי כבר מעל 10 שנים שאתה כהן?
מי אמר לך כזה דבר? אמרתי לו, החבר שלך תימני. אז מה אתה לוקח אותו ברצינות? אני צחקתי איתו. אמרתי לו, תשמע, זה לא צחוק. מה, אני משתמש בך, שולח אותך לדברים, שליחויות, אם אתה כהן תגיד. מה, אתה פוחד שתישאר עבד? לא, מה פתאום, אני אומר לך, אם הייתי כהן, הייתי מחביק כזה דבר, אבל אבא שלך עשה ברכת כהנים, מה פתאום, זה סתם, צחקתי איתו. עכשיו אני אומר לו, עזוב, אתה עובד עליי. אומר לי, לא, מה, אני אומר לו, אני חייב שאתה תוכיח לי שאתה לא כהן. איך אני אוכיח לך? אמרתי לו, בוא עכשיו נשאל את הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת? נעשה גורל הגרא. נגיד, ריבונו של עולם, תגיד אם הבן אדם הזה כהן או לא. בוא נקרא לו סתם רוני. אני משנה את השם. רוני, תגיד לנו אם רוני כהן או לא. אומר לי, מה זה, איך? אמרתי לו, אנחנו נגיד תפילה ואתה תפתח. מה שיוצא בצד ימין בחומש, אם יוצא את המילה כהן, סימן שאתה כהן. אומר, יאללה, בסדר. אמרנו, יאללה, ריבונו של עולם, הבן שלך רוני, אנחנו רוצים לדעת אם הוא כהן, תגיד לנו, אם הוא כהן, זה גורל הגרא. פאק! פתח את החומש, מה יצא? יתרו כהן מדיין. אני מסתכל עליו, אני אומר לו, וואללה, הנה יצא כהן. לא! מה כהן? זה כהן מדיין, זה האפיפיור של עבודה זרה. מה, אני כהן מדיין אני? אמרתי לו, אל תלכלך. אמרנו, אם יש את המילה כהן. אומר, אבל מה, ברור שמדובר כהן להשם, לא כהן מדיין. חברים, סיבן אותי. אבל, אתם יודעים, באמריקה יש כלל. יונת גילתי, unless proven beyond reasonable doubt. במילים, בעברית, אי אפשר להרשיע אותך, אלא אם כן יש... אלא אם כן יש ספק סביר שאתה לא עשית את הפשע, ספק קטן אפילו, אבל יש ספק, אי אפשר להרשיע אותך. אבל אם הספק הוא גדול, ודאי שלא ירשיע אותך, אבל אם הוא ספק קטן, קלוש ביותר, אפשר להרשיע אותך, שזה נגד התורה דרך אגב. גם אם יש ספק של אחד למיליון, אי אפשר להרשיע בן אדם בתורה. אבל אצלם beyond reasonable doubt, זאת אם תביא לי ספק שהוא אחד למיליון, לא מתחשבים. אתה השם. מה, מוצאים אותו להורג? אין מה לעשות. אבל יש 0.1% שהוא לא רוצח, לא חשוב. תן לו זריקה, תהרוג אותו. זה נגד התורה, אבל ככה זה החוק באמריקה. אז בכל זאת יש פה ספק, יצא כהן מדיין. אמרתי לו, טוב, נעשה עוד פעם. אבל הפעם אתה לא מתווכח. אומר לי, אין בעיה, צוחק. אמרתי לו, מה אתה צוחק? אומר, אני אפתח בבראשית. בהתחלה, בראשית לא מדברים על כהנים, על ספר ויקרא. אני אפתח בהתחלה, ואני לא אהיה כהן. אמרתי לו, תעשה מה שאתה רוצה, אבל אם יוצא כהן, אתה לא מתווכח. אומר, בסדר. עושה ככה, בדפים הראשונים, פתח! כל הדף הפטרה, שתי שורות, כתב גדול. מה כתוב שם? כהן להשם. מלכי צדק, כהן לאל עליון. שימו לב מה יצא, לא יצא רק את המילה כהן. הוא אמר, מה? כהן להשם, לא כהן מדיין. אמרתי לו, בסדר. ועוד עשה לי תרגילים, נפתח בהתחלה. אמרתי לו, אין בעיה, אני איתך. אני לא מכריח, אבל אם יוצא כהן, הוא אומר, כהן להשם, מה יצא? מלכי צדק, כהן לאל עליון. תוכל לעשות, אתה כהן. לא, אבל הוא בעצמו התחיל לצחוק. הוא אומר, איך זה יכול להיות? הוא אומר, אני באמת כהן ולא ידעתי. סופו של המעשה, חלפו מאז 10 שנים, והוא עדיין רווק. לא תמיד יש happy end לסיפור, כמו בסרטים הטורקיים. לפעמים זה גם נגמר לא כל כך נעים. בינתיים הוא כבר עבר את גיל 60 ועוד לא התחתן. לפי גורל הגרא הוא כן. עד היום הוא מכחיש, הוא לא יודע מעולם שהסיפור הזה אמיתי. הוא טוען שמה שהוא אמר לתימני, זה היה מה שנקרא בארץ סטלבט.
אתה מכיר את אלה שאוהבים ככה להתבדח? טוב, בואו נעביר נושא. אתם יודעים, אנחנו בפרשת אחרי מות, השבת מגיעים לפרשת אחרי מות. אני מאוד אוהב את הרש"י הראשון בפרשה הזאת, בהתחלה, כי זה ראיה למה שאני טוען כבר מעל 27 שנה. כולם יודעים שיש שתי שיטות לקרב אנשים לתורה. באהבה ובעירה. יש דרשנים, דרשני פרווה. אף פעם לא מדברים, לא גיהנום, לא עונשים, לא מחלל שבת מות יומת. את הקטעים המפחידים בתורה הם מעבירים במברשת. למה? אומרים, למה אתה לא אומר להם חללי שבת, באים באוטו לבית כנסת שזו עבירה חמורה ו... אני מדבר רק חיובי, פוזיטיב, פוזיטיב, דרכי הדרכי נועם. אני פוחד להפחיד אותם, באנגלית זה נשמע טוב. I'm afraid to turn them off. אין בעברית, אי אפשר לתרגם את זה בעברית, זה נקרא לחבוט אותם, אין את זה בעברית. זה... turn them off, הכוונה לקרר אותם. בעברית זה יהיה, התרגום הנכון יהיה, אני לא פוחד לקרר אותם. פעם היה לי איזה אמריקאי אחד, הוא באמת היה כהן, אשכנזי כהן מאטלנטה. הוא גר פה בארץ, בהתנחלויות. אז הוא שמע דרשות שלי, והתחיל להתחזק, בא למונסי לישיבת אור שמח, לאמריקאים. ועכשיו הוא בא אליי לשבתות לפעמים. אז הוא בא, אומר לי, תשמע סיפור. אמרתי לו, כן. אומר, תראה, אני באתי לראש ישיבה, אמרתי לו, אולי תזמין את הרב מזרחי לתת פה דרשה. אתה יודע מה הוא אומר לי? אומר לו, מה? כבר יודע מה הוא אמר לו, אבל אני אומר, נו מה? אומר, אנחנו מכבדים ואוהבים מאוד את הרב מזרחי, הוא שולח לפה הרבה בחורים, הכל טוב ויפה, אבל השיטה שלנו היא שונה. אנחנו פה מדברים רגוע, בלי פחד, בלי איומים, מה שנקרא דרכי נועם. פוזיטיב, אונלי פוזיטיב. אז אומר לו הבחור הכהן, האשכנזי, האמריקאי, אבל ממה אתה פוחד? אומר, we afraid to turn them off. פוחדים שישמעו קצת על מחלל שבת וגיהנום וזה, ואז הם יברחו. יפחדו מהאמת ויגידו, אתה יודע מה, אם אני כזה רשע ומחכה לי כזה עונש, יאללה, איך אומרים, כאשר עבדנו, עבדנו. טענה הגיונית. על פניו זה נשמע טענה הגיונית. אומר לו האמריקאי הכהן לראש ישיבה, רגע, you can only turn off someone that is on. אתה יכול לחבות מישהו שדלוק, מישהו שנולד כבוי ו-30 שנה הוא כבוי, איך בדיוק תחבא אותו? אבל אולי תדליק אותו סוף סוף? וזה לא הייתה לו תשובה. אבל, עד היום הוא מכבד אותי, אבל לא מזמין אותי. טוב. הקטע המצחיק שהישיבה הזאת נסגרה, היה שם איזה ויכוח, חלק רצו לעשות אותה ישיבה חרדית לדתי מלידה, וחלק רצו להמשיך שם ישיבה לבעלי תשובה. והניע שם איזה ויכוח, מי ניצח בוויכוח? אלה שרצו להפוך את הישיבה לישיבה חרדית מלידה, לא לבעלי תשובה. אבל היה איזה 30-40 בעלי תשובה, מה יעשו איתם? אחד שזכיתי להחזיר אותו בתשובה מעל 20 שנה, אותו ואחיו, היו באים אליי בשבתון, שאז הם היו שם תלמידים, לקח את הישיבה והציל אותה, בלי דולר. הוא בחור ישיבה, למד שם הרבה שנים, אמר מישהו חייב לקחת את הבחורים האלה, לאן הם הלכו? חייבים ישיבה אמריקאית. הלך שכר בית, דפק בדלתות לכמה מעשירי מונסי, כל אחד נתן לו כמה אלפי דולרים, הכניס אותם בתנאים לא תנאים, עכשיו צריך להביא רבנים, זה לא פשוט לנהל ישיבה. יש לי ישיבה בירושלים מעל 20 שנה, זה לא פשוט, כל הזמן להביא כסף ולדאוג, זה עבודה, חביבי. והשם עזר לו, זה נהייתה ישיבה לתפארת היום, נקראת תורת דוד, יש שם מעל 50 בעלי תשובה, ומה זה, וכמה גרי צדק, וכבר הם קנו בניין של עצמם, איך אומרים, היהודי הזה כל כך היה לשם שמיים, חצי אשכנזי, חצי תימני. אבא שלו אשכנזי, אמא שלו תימניה.
והילד הזה, הנער הזה שאני גידלתי אותו בתור נער, והיום הוא כבר בשנות ה-40 המאוחרות לחייו, הוא נהיה שם ראש ישיבה. והוא כל הזמן אומר, בוא תדבר. אבל הוא יודע בדיוק איך כל אלה חזרו בתשובה. ולמה אני מספר לכם את כל זה? יש את השיטה השנייה. מדברים, מזעזעים, אנשים יוצאים עמומים מהדרשה, וואו, אני כדאי מאוד שאני אתעורר לפני שיהיה מאוחר. נכנס לו פחד בלב מהחטאים, גם שהוא עובר עבירה יש לו איסורי מצפון, ולאט לאט הוא נשבר ומוותר על התאוות וחוזר בתשובה. ואז, כעבור תקופה מסוימת, הוא גם מתחיל ללמוד תורה, ואז הוא מתאהב בתורה ובקדוש ברוך הוא, ואז הוא זוכה לקיים את מה שכתוב לאהבה וליראה את השם. ועכשיו איך אומרים? הכל בא על מקומו בשלום. איזה משתי השיטות היא האמת? מה אתם אומרים? אומר ידידנו פה נועם, אומר לשלב בין שניהם, שניהם מתאימות הוא אומר. בוא נגיד שגם אם אני אביע את דעתי, כל אחד מכם ילך הביתה באותו דעה כמו שהוא בא איתה היום, אז אפילו אני לא אתרח להגיד את דעתי, אבל אני אגיד לכם את דעתו של רש"י. רש"י מקובל עליכם? יותר ממני, נכון? פי אלף, מאה אלף, מיליון, טריליון, בסדר, מסכים, כל מה שתגידו אמת. וכתוב, וידבר השם אל משה אחרי מות בני אהרון. מה זה שייך בפסוק עכשיו? יודעים שבני אהרון מת, זה כבר כתוב. מה עכשיו אתה מזכיר עוד פעם אחרי מות בני אהרון? רש"י מביא משל. מי שפיקח מבין בדקה בדיוק מה דעתו של רש"י בסוגיה שאני שאלתי. רש"י אומר, שני רופאים יש, שני סוגי רופאים. אחד בא לרופא, בוא נקרא לרופא הראשון ראובן. בא לראובן הרופא, אומר לו, אני חולה, לא מרגיש טוב. אומר לו ראובן לחולה, אל תהיה במקום קר, אל תשתה קר ואל תהיה במקום לח וקר, שמא תחלה. כלומר, מצבך יחמיר. זהו. אותו מקרה, הוא בא לרופא, בואו נקרא לו שמעון. שמעון אמר לו בדיוק אותו דבר כמו ראובן, רק הוסיף עוד משפט. אמר לו, שמא תחלה כמו יצחק, שעשה ככה ומת. שואל רש"י, איזה משני הרופאים הוא רופא טוב? רק השני, הראשון לא שווה גרוש. היחיד שטיפל בחולה כראוי זה זה שאמר לו, אם אתה תעשה ככה תמות. ונכנס לו פחד, ובזכות זה הוא חי. הראשון שאמר לו, שמא תחלה, בסדר, אז אני אחלה, חלה ומת. חלה ומת. אומר רש"י, הרופא השני זרזו לעשות מה שצריך. למה? כי חייבים להכניס לאנשים פחד בלב. זה מה שנקרא יראת שמיים. וזה פסוק מפורש בתורה, לא צריכים את רש"י. כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם, מה זה כי אם? כי אם זה מיעוט, בלבד. כמו שאומרים בעברית מודרנית, בלבד. כי אם. לראה את השם אלוקיך, ללכת דרכיו, לשמוע בקולו וכו'. זאת אומרת, אם תשאל אותי עכשיו, ריבונו של עולם, אני בנך יוסף, תגיד לי דבר אחד, אל תגיד לי עכשיו את כל התורה. מה הדבר עכשיו שאתה מבקש? דבר אחד. מה שמנע? שיהיה לך עירה ממני. מה זה עירה? תרעד ממני. תחשוב אלף פעמים לפני שאתה ממיר את בקשתי, שאתה מורד בי, שאתה מתעלם ממני, שאתה כפוי טובה אליי. אלף פעמים תחשוב לפני שאתה מעיז להזיז את היד שלך להדליק אש בשבת, או תנור, או כל מה שאתה עושה בשבת, או תמכונית, או בטלפון, או במחשב, או בטלוויזיה. אלף פעמים תחשוב לפני שאתה מסתכל על משהו לא צנוע. כי יהיה לזה מחיר כבד. בסוף צריך לשאת בתוצאות. למה הדבר דומה? מעשה
ואדם ומשפחתו הולכים ברחוב ופגש את חברו מהישיבה משכבר הימים שפתח מסעדה בבני ברק. ראובן ושמעון חברים מהישיבה, ראובן נשאר אברך, יש לו אישה וילדים, הם הולכים ברחוב עם הילדים והעגלה, פתאום עוברים ליד מסעדה, גלת כשר, בבני ברק, מי יוצא? חברותא שלו שמעון, למד איתו שנים בישיבה. ראובן, שמעון, ווזמחסטה, מעניינים. מה פה? פתחתי מסעדה. כנסו, בואו תהנו קצת, נפנק אתכם. ראובן, איך אומרים תפרן, אברך. מה, עכשיו, מתי הוא הולך למסעדות? זה משכורת חודשית שלו, המסעדה. אברך מקבל 500 דולר בחודש. מסעדה בבני ברק, 5 נפשות, זה שולחן, 2,000 שקל, זה לא צחוק. אבל, איך אומרים, אם החבר שלי מהישיבה מציע לפנק אותנו, כנסו, תהנו, פעם בחיים, אני אתן לילדים שלי הרגשה לראות מה זה מסעדה, הרי אני לא יכול להרשות לעצמי את זה בחיי היומיום, אז למה לא? אז נכנסים, הילדים במקום להזמין נקניקיות, מזמינים סטייקים, שתייה, ואיך אומרים? שולחן מתמלא במעדנים כיד המלך. ותוך כדי שהם מבלעים, המלצר הגיע ושם את החשבון על השולחן. שמעון ככה עם הסטייק על המזלג, איזה סטייק, פתאום מסתכל, 1,700 שקל. הלסת שלו נשמטה. הסטייק נפל בצלחת. הדופק שלו עלה מ-50 ל-150. הלחץ דם שלו ל-300. הוא מזיע. הוא אדום כמו עגבנייה. הוא עומד להתעלף מבושות. זה משכורת חודשית שלי עכשיו. השאלה שלי היא כזאת. זה שעכשיו הוא בצרה גדולה והוא יצטרך להסביר לשמעון שהוא לא הבין אותו, הוא חשב שזה, הוא מזמין אותו, ושמעון ניתן, מה אני לשכת הסעד? מה זה גמח? זה ביזנס! כבר נתתי לך 20% הנחה, זה היה צריך להיות 2,000. הרי ברור כבר, דרך אגב קרה מעשה כזה וזה הגיע לבית דין. ומה הדין היה? חייב לשלם. בגלל שהוא לא אמר לו תאכל בחינם. הוא אמנם הונה אותו והטעה אותו, אבל כיוון שהוא לא אמר לו בואו תאכלו על חשבוני, חייב לשלם. משלם בתשלומים. כמה? 7,000 תשלומים. שקל בחודש, עד שיבוא משיח הוא יפרע את שער החשבון. אבל אתה חייב לשלם. טוב, עכשיו הוא חושב עכשיו איך אני אסתדר איתו, זכות זאת למדנו בישיבה, חברים, הוא יבין אותי, הייתה פה אי הבנה. אבל השאלה שלי זה לא על החשבון. על שארית הסטייק, עוד חצי סטייק בצלחת, הוא יוכל לסיים את הסטייק או שירד לו מהעיניים הסטייק? מה גרם? המחיר. זאת אומרת, הרגע הוכחנו בפסיכולוגיה של בני האדם שהדרך היחידה לקרר אותם מהתאוות ומתענוגות אסורות זה להסביר להם מה המחיר שהם ישלמו על התענוג הזה. וברגע שהבן אדם מבין מה גודל המחיר, זה הדבר היחיד שיכול למנוע ממנו ללכת אחר תאוותו. והיה לי אחד כזה רבותיי, בחור אשכנזי, אמנם הוא היה נראה ספרדי, אבל הוא היה אשכנזי, השם משפחה שלו בריק. הוא היה בניו ג'רזי. אני הייתי מדבר פעם בשבוע באיזה מסעדה בניו ג'רזי, אחרי שסוגרים ב-10 בלילה, מגיעים כל הישראלים, ועושים ככה שיעור עד אחרי חצות. והבריק הזה היה קבוע מגיע לשיעורים. ואני כדרכי מדבר חזק וכו', ואיך שנגמרת הדרשה הוא תמיד היה הראשון שקופץ עליי. אני לא אשכח אותה, היה לו כזה ג'קט אור שחור, לורית כזאת, שער מלא. היה בא אליי, אומר לי וואלה, אתה לא מבין מה אתה עושה לי. איך שאני מתיישב בכיסא, אתה לוקח סכין מטבח, תוקע לי אותו בלב, ושעתיים מסובב, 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 הורג אותי. כל מה שדיברת היום זה אני. דיברת על הגויה, זה אני. דיברת על החילולי שבת, זה אני. דיברת על ההונאות בביזנס, זה אני. אני כבר, מת כבר. אתה הורג אותי. אמרתי לו, תדע לך,
שאם אתה ככה מרגיש, סימן שאתה איש אמת, והמצפון שלך בריא ועובד, ולכן השם עשה מצפון, כדי להציל אותנו מלשקוע לשאול תחתית, בטוחני שבקרוב תבוא אלינו לישיבה. לא צריך אפילו לבקש, להתחנן, זה רק עניין של זמן. באמת, כעבור 3 שבועות הוא בא לישיבה, היה תקופה ואז עלה לארץ. חלפו שנים רבות, אבל מדי פעם אני אוהב להזכיר את הסיפור הזה, כי יש בו הרבה מוסר השכל. בן אדם חזר בתשובה, אבל הוא אמר לי את המשפט הזה, אומר לי, אני עכשיו עושה עבירה עם הגויה שלי וסובל. סובל, לא נהנה, לא מעבירה, ואחרי זה 3 ימים, מעשן, לא אוכל, עצבני, אני כבר יודע מה מחכה לי בגיהנום, והיא משכנעת אותי לבוא, ואני ככה נלחם וזה, ועוד פעם נופל, ועוד פעם סובל, וחוזר חלילה, הרגת לי את החיים, אני כבר לא נהנה עבירות, אמרתי מצוין, זה הגמרא אומרת, עושה עבירה ומתבייש בה, קל וחומר סובל, מוכלים לו עוונותיו, אתה בדרך, חזר בתשובה, ושכחתי ממנו, עלה לארץ ונגמר, חלפו להם שנים רבות. אבישי, מתי עשינו את הדרשה ביהוד במוצאי שבת? לפני כמה שנים. זוכר את הדרשה הזאת? ביהוד. סידרו לנו, אני לא אוהב מוצאי שבת דרשות, אחרי כל האוכל של שבת וזה וככה. אחרי שבת פה, היינו פה בשבת. במוצאי שבת, אז היה לנו לפני, אני מעריך, 5 שנים בערך, משהו כזה, פחות, 4 שנים. אומרים לי, יש לך דרשה, יבוא ים של אנשים, באמת באו הרבה אנשים, ביהוד. טוב, אני לא יכול להגיד לא, אני הולך. אני פתאום מספר את הסיפור הזה בקהל. מסתובב ככה כמו רדאר, את מי אני קולט? רוני בריק יושב בקהל. מה הסיכויים, תגידו לי אתם? טוב, אני קולט אותו בקהל, אחרי יותר 10 שנים שלא שמעתי ממנו. ואני מספר את הסיפור, והוא ככה, יש לו כזה רבן. אומר לו, רבותיי, אתם לא תאמינו, הבן אדם נמצא פה בקהל, אם הוא רוצה שירים את היד, ירים את היד. ועל זה אני גם מזכיר את שמו, כי הוא גאה בסיפור, יש על מה להתגאות. אמרתי לו, השתבח שמו, נשארת דתי. אומר, בטח, אחרי כל מה שאמרתי אצלך. מה אתה ציפית? כל הסבל היה לשווא. ברוך השם חזר בתשובה. לדבר על היופי של התורה, בלי להמחיש לאדם מה המחיר שהוא ישלם על העבירות שלו, זה כמו למלא מים בדלי שיש בו חורים, בתחתית. לעת אתה נראה שאתה מרווה את הכלי, אבל לא נשאר מזה כלום, כי בעוד יומיים אף אחד לא יזכור את הדברים הנפלאים שהחכם דיבר עליהם בדרשה. לא הקטעים מהפרשה ולא הגמרות שהוא דיבר, שום דבר הוא לא יזכור. נכנס מפה ויצא מפה, לפעמים עוד לפני שהוא יצא מהבית כנסת. אבל רק דבר אחד יזכרו, אם הוא צודק הדרשן הקיצוני הזה, אני אבוד. And I better wake up. כדאי לי מאוד להתעורר, ואז הוא מתחיל. בא ללמוד, בא לשיעורים, בא למנחה וערבית, מתחיל שבתות, בא לבית כנסת, שומע עוד דרשה ועוד דרשה, ונתפס. אין ברירה אחרת, רבותיי. ומי שמכם עדיין לא השתכנע, אני אקרא לכם קטע ברמב״ם, ובזה נסיים. אני שומר לי את זה פה ככה כדי לחסוך לכם להביא לי עכשיו את הרמב״ם. אני אקרא לכם את זה, ואתם תגידו לי מה אתם מבינים. תשמעו טוב. הרמב״ם בהלכות תשובה, פרק י', פרק האחרון בהלכות תשובה, הוא מדבר על הדרך הנכונה איך חוזרים בתשובה. הרמב״ם מדבר על זה. אומר הרמב״ם, שימו לב, הלכות תשובה, פרק י', הלכה ה' והלכה ו', וגם ד', בואו נתחיל מד', אני תנו לי 5 דקות ובזה סיימנו. הרמב״ם, הלכות תשובה, תשמעו. אומר הרמח"ל, הלכות תשובה פרק י' הלכה ג', כיצד היא האהבה הראויה? הוא שיאהב את השם אהבה גדולה, יתרה עזה מאוד.
שומעים? אולי באמת נתחיל אפילו מהלכה ב', כי זה קשור גם. תשמעו, הרמב״ם מתחיל בהלכות תשובה, ככה אומר. הלכה ב', העובד מהאהבה, קודם כל הלכה א', הלכה א', אל יאמר אדם הריני עושה מצוות התורה ועוסק בחוכמתה כדי שיקבל את כל הברכות הכתובות בה, או כדי שאזכה לחיי העולם הבא ואפרוש מן העבירות שהזהירה התורה מהם, כדי שאנצל מן הכללות הכתובות בתורה, או כדי שלא אקרת מחיי העולם הבא. אין ראוי לעבוד את השם על הדרך הזה, שהעובד על דרך זה הוא עובד מהירה, ואינה מעלת הנביאים ולא מעלת החכמים, ואין עובדים את השם על דרך זה, אלא מי ככה חוזר בתשובה ועובד את השם מהירה, אומר הרמב״ם, אלא המארצות, נשים וילדים קטנים. אני חוזר, יש שלושה סוגי אדם שעובדים את השם מהירה, שמפחידים אותם כדי שיהיו צדיקים ולא רשעים. עמי ארצות, מי שלא לומד תורה, נשים שאין להם זמן לבוא ללמוד בישיבה כל היום, הן עסוקות בתרדות הבית, וילדים קטנים, הם עוד לא הספיקו לגדול, אז הם לא מבינים. אז אומרים לו, תיזהר, אם תעשה טוב תקבל גלידה, אם לא תקבל ריתוק. אז הילד מבין. האישה, הבעלה אומר להם, תתלבשי צנוע, אני אקנה לך את הטסלה שאת חולמת עליה. ואם לא, תקבלי שקית עם קינים. היא מבינה, טסלה זה 250 אלף שקל, לא יודע כמה, בארץ זה עולה. שווה לה. הלכה, קנתה צעיף, כיסתה את הראש, לבשה כמה חצאיות יפות. איך אומרים? אם האוכל בא, תאבון. היא חזרה בתשובה. מה יגיד לה? השם לא אוהב, איך את עושה כזה דבר, מה זה, את לא אוהבת את השם, השם ביקש שאישה תהיה צנועה, וטוב, זה עובד לי יומיים זה. אבל אם מבינה יש מחיר למעשיה, למה? כי היא לא יושבת ועוסקת בתורה. היא מבינה עכשיו, תעשי ככה, תרוויחי, לא תעשי, תפסידי, זהו. זה הרמב״ם אומר, לא אני, לכל אלה שמערערות, כן? ממשיך הרמב״ם ואומר, שמחנכים אותם, את מי? את העמי ארצות, את הנשים ואת הילדים, מחנכים אותם לעבוד מהירה עד שתרבה דעתם ויעבדו מאהבה. בכל זאת באיזשהו שלב האישה כבר למדה, והיא קוראת תהילים וספרי מוסר, היא בסוף כבר הגיעה למדרגה של אהבה, היא כבר לא עושה מפחד. גם הילד נהיה בן 17-18, התחיל כבר לעבוד את השם מאהבה בגלל שהוא לומד תורה. ועם הארץ, אם הוא יהיה תלמיד חכם, אז הוא גם כן יעבוד את השם מאהבה. זה ברור. ממשיך הרמב״ם ואומר, העובד מאהבה עוסק בתורה במצוות והולך בנתיבות החוכמה, לא מפני דבר בעולם ולא מפני יראת הרעה. לא בגלל שהוא פוחד לקבל סרטן או לפשוט רגל או לא לקבל זיווג או שלא יהיה לו ילדים. לא. לא כדי לירש הטובה, אלא עושה האמת מפני שהיא אמת, וסוף הטובה לבוא בגללה. במילים פשוטות, אל תהיה פוליטיקאי ואל תעשה בשביל שכר או מהפחד מהעונש. למה אתה שומר מצוות? כי השם אמר. אבל למה? לא מבין. אז איך אתה עושה? מה אני צריך להבין? זה בורא עולם אמר ככה לעשות. יש עוד שאלות? אני עושה, ואם לא תקבל שכר, לא צריך. בורא עולם אמר לשמור, נגמר הסיפור, יש שכר, אין שכר, יש עונש, אין עונש, זה לא רלוונטי. זה מדרגה גבוהה מאוד, הלוואי עלינו, כן? ואז הרמב״ם ממשיך, ואם מעלת אברהם אבינו שקראו הקדוש ברוך הוא אוהבו, לפי שלא עבד, אלא מאהבה, והיא המעלה שציוונו הקדוש ברוך הוא על ידי משה, שנאמר, ואהבת את השם אלוקיך, כל לבבך וכל נפשך וכל מאודיך. לא ואהבת, ואהבת. ואהבת זה פעם אהבת, עכשיו כבר לא. ואהבת זה ציווי, אתה חייב לאהוב. צריכים להדגיש את זה, כן? ממשיך הרמב״ם הלכה ג', וכיצד היא האהבה הראויה? עכשיו אתה שואל, נו, איך אני אתאהב בך בורא עולם? אני פתוח, בבקשה. תעזור לי להתאהב בך.
אומר הרמב״ם, כיצד היא אהבה ראויה שאוהב את השם אהבה גדולה יתרה עזה מאוד, עד שתהיה נפשו קשורה באהבת השם ונמצא שוגה בתמיד, כאילו חולה חולי האהבה שאין דעתו פנויה מאהבת אותה אישה, והוא שוגה בתמיד, בין בשבטו, בין בקומו, בין בשעה שהוא אוכל ושותה, תמיד תהיה אהבת השם בלב אוהביו שוגים בתמיד, כי חולת אהבה אני וכו'. זאת אומרת, הוא התאהב בבחורה, כבשה לו את החיים, את הלב, הוא לא חושב על כלום חוץ מעליה. טלפון מצלצל, הוא רץ, או, זה לא היא, איזה אכזבה. זה היא, איך הלב שלו מתחיל, פרפרים, פרפורים, הוא כבר לא אוכל שבועיים, אמא שלו אומרת, גרשון! מה קורה לך? הורדת כבר 10 קילו בשבועיים, אמא. מרוב האהבה והקציצות, אני כבר לא מתפקד. קיצור, אז הוא לא אכפת לו מכלום. בגרשון, הביזנס מדרדר. הפועלים מתקשרים, אין סחורה בחנות, כפרה על החנות. מה קרה? אני מאוהב. הוא לא מרוכז, אומרים לי, יש לך משפט עוד שבוע. משפט על הרסי ועל העני, משפט. אתה לא דואג? מה יש לי דוד, אני מאוהב. כל היום מסתובב ככה ביערות, בפארקים, מסתכל על הפרחים. מה קרה, גרשון? I fell in love. Love, love, love. אומר הרמב״ם, ככה אתה צריך להיות מאוהב בקדוש ברוך הוא. אתה רואה, עלה, וואה, השתבח שמך, איזה ענק אתה. נעשה לך נס, שבוע, אתה רק על זה מדבר. כמו שאתה מואב באהובתך, לכל הפחות, פחות מזה אין על מה לדבר, תהיה מואב בי. מי כאן מואב בקדוש ברוך הוא, כמו בבחורה הראשונה שהוא התאהב בה בגיל 16, שירים את היד? ברוך השם, אף אחד מכם לא נוחל. זה כבר טוב. כי בינינו, הלוואי שהיינו 10% מואבים באשר כמו שהתאהבנו בגיל הטיפש 16. מי יכל תפקד? יש לך בחינות מגן. מי אכפת לו מהמגן והבגרות עכשיו? מי בכלל רוצה לבוא לבית ספר? מה הוא רוצה? חפש את אהבת נפשו. אתם מכירים על מה אני מדבר, כן? לא גדלנו בבני ברק לצערי הרב. אבל זה רמב״ם, רבותיי. זה לא תגידו, אני אמרתי, אני המצאתי, אני הגזמתי, אני קורא לכם מילה במילה. וסיימנו עוד הלכה אחת. אומר הרמב״ם, אמרו חכמים, שמה תאמר, הרי אני לומד תורה בשביל שיהיה עשיר, בשביל שיקרא רבי, בשביל שיקבר שכר בעולם הבא. תלמוד לומר, לאהבה את השם, כל מה שאתם עושים לא תעשו, אלא מאהבה. ועוד אמרו חכמים, במצוותיו חפץ מאוד ולא בשכר מצוותיו. למה אני עושה? כי אני רוצה שהשם יהיה גאה בי, שישמח. לא בגלל השכר. עזוב, אני מוכן לחתום שאני לא רוצה שכר. הריבונו של עולם, אתה מכיר אותי, אתה יודע שאני לא בלפן. תן לי להיות צדיק כמו הבבא סאלי ואל תיתן לי שכר. אם אין לי זכות, אני מוכן להיות צדיק כמו הבבא סאלי ולוותר על השכר. איך אני איתך? ככה תגיד להשם בתפילה. אם אתה מסוגל להגיד כזה משפט, אז הגעת למדרגה הזאת שהרמב״ם אומר. מי יש לו אומץ להגיד כזה משפט בתפילה? זה מפחיד. אם בסוף השם יתפוס אותך במילה, אחרי 80 שנה שעמלת, אתה מגיע לשמיים, טוב, אתה הולך עם יאיר וכל אלה שם, מה? אביגדור ויאיר וכל אלה, מה? אמרת שאתה לא רוצה שכר? עשית למעני? יפה מאוד. עכשיו אני, אין שכר, אני שולח אותך עם הליצנים האלה. שם תחזיר אותם בתשובה, על פי האש הגיהנום. מה, ריבונו של עולם, אני צחקתי? גם אני צחקתי, אל תדאג, יש לך שכר. הרד לי הלב. פחד מוות. תשמעו טוב, רבותיי. בקיצור, מסקנה, הרמב״ם ממשיך, אבל הכל באותו עניין, ועכשיו אני רק רוצה לסכם. מה אתם הבנתם ממה שקראתי לכם? לפי מה שקראתי לכם, מהי הדרך להחזיר אנשים בתשובה? ביראה או באהבה? אך ורק ביראה. אך ורק ביראה.
איך? הרי אמרת שזה לא מעלה גדולה עירה. שמעלה יותר גדולה זה אהבה, הרמב״ם אמר. שתלמידי חכמים עובדים את השם מאהבה. רק עמי ארצות, נשים וילדים עובדים את השם מאירה. נכון? אתם מכירים היום על כל 1,000 איש תלמיד חכם אחד? אין. אין. תוספות לפני 800 שנה בצרפת, נכד של רשי, בעלי התוספות, גאוני עולם, מוחות שאין היום למחשבי על, היה להם. כל הצ'אס, כל איזה מבעילים, איזה חוכמה, איזה זיכרון, איזה חדות. אומר תוספות בידוע ש1,000 נכנסים לבית המדרש, ואחד יוצא תלמיד חכם. זה היה לפני 800 שנה. היום 1,000 נכנסים לבית המדרש, אף אחד לא יוצא תלמיד חכם. 10,000 נכנסים, אחד יוצא הרב עובדיה. עוד 10,000, הנה קיבלנו את רב חיים קניאבסקי. עוד 10,000, הנה הרב בן ציון אבא שאול. בקיצור, 100,000 איש נכנסו, יצאו לנו 10 תלמידי חכמים. כל השאר, עם כל הכבוד, זה נחשב דברים גדולים. אנחנו לומדים תורה, עמלים בתורה, ברוך השם, אברכים, לומדים 20 שנה, אבל אף אחד לא מוגדר לתלמיד חכם במונחים של הגמרא. יצחקו עליך. אם היום הרב הראשי היה בזמן הרמב״ם, הוא היה צריך להתחנן שיתנו לו להגיש 2 שם. כבוד הרמב״ם, אני מתחנן בפניך, תן לי רק להגיש לכם 2. לא הגעת. תבוא עוד 4 שנים. לא צחוק, אני מדבר על גדולי הרבנים בעולם. על הגאון מווילנה אמר תלמידו המובהק, רב חיים מוולוז'ין, ששאלו אותו אם הגאון מווילנה היה נחשב לגאון בזקופת הגמרא, אמר, מה פתאום? אולי, אולי, אולי הוא היה זוכה להתקבל ללמוד אצל הרמב"ן לפני 750 שנה. אולי, אתם יודעים איזה הגאון מווילנה? הוא כתב את כל התורה ברוורס. 304,000 אותיות, 805. מזיכרון, מוח. מזעזע, אתה מתעלף. מה זה, הגאון מווילנה? אם הייתי רואה אותו במקום הייתי מתעלף. רק ביודעין מי הוא ממה שלמדתי עליו עד היום. מתעלף! לא מתעורר 10 פעמים, מעירים אותך עם מים קרים, מתעלף. מי זה הגאון מווילנה? ואולי הוא היה מתקבל לישיבה של הרמב"ן, והרמב"ן היה לו מאות תלמידים. והרמב"ן היה מתקבל לישיבה של רבי עקיבא? בתור מה? אתם מבינים? רק שתבינו מה זה תורה. אז בדור הזה כמעט ואף אחד לא תלמיד חכם. כמו שהיה בזמן הרמב"ם. הרמב"ם שאומר תלמיד חכם, זה מינימום מינימום רב אלישיב כפול 10. או רב עובדיה כפול 10. אז אתם מסכימים איתי שהחילונים של היום זה לא בדיוק תלמידי חכמים? אז מהי הדרך להחזיר אותם בתשובה לפי הרמב״ם? אך ורק מהירה. ובעוד כמה שנים הם ילמדו הרבה תורה, והם גם יחזרו מאהבה בעזרת השם. אבל עד אז הגיע הזמן להפסיק עם השטויות האלה ועם הדמיונות. אין שום דרך מלבד יראת שמיים. לאהוב את השם כתוב 9 פעמים בתורה. לירא את השם 18 פעמים. יראה זה אפקט מיידי. אהבה זה לוקח שנים לפתח. בעולם הבלוף זה הפוך. בעולם הבלוף להתאהב לפעמים לוקח שעה. בן אדם דיבר עם בחורה בדייט, הוא כבר מאוהב, רוצה להתחתן. חכה מנדל, פגישה ראשונה. לא, לא, אבא, אני כבר גיבשתי דעתי. עזוב, אתה תמים, אתה בן 18. זה בחורה ראשונה שדיברת איתה, בטח שאתה מאוהב. לא, לא, נפשי חולת אהבה. למה? לא, לא אחד שפרוץ בעריות. הוא ראה בחורה, הוא מתרגש, יואו, איזה יום, הגעתי לפרקי, רוצה להתחתן, רוצה ככה. אומרים לו, קול אוף, חכה, תירגע, חביבי, מה אתה בלחץ? אז היום מתאהבים מהר, אבל מקבלים יראה מאוד לאט. כמה אנשים משתוללים פה על אופנועים בכבישים, וזה עד שמרחם מה קורה להם. איפה היית 10 שנים, אתה משתולל כמו משהו, מה חשבת, שלנצח תינצל? כל שנה מתים 75 איש פה מתאונות אופנועים. ועוד מאות מבצעים, ורבים מהם נשארים משותקים לכל החיים. כל רכב שני פה זה קטנוע ואופנוע. כל השליחים, כל העובדים, כל זה. קקים שפה.
סכנת נפשות, לפחות תנהג בזהירות, זה כלי מסוכן, מועד לפורענות. תנהג, תיזהר, תהיה רגוע, אל תעשה חיתוכים, וואק, חותך אותך מימין, סומך על הנס. יבוא לך אחד שלא שם לב, הוא עסוק בטלפון, משהו, בום, יעיף אותך לשמיים. הלכו החיים, נגמרו כל התוכניות ברגע. יש אחד כזה, אלון פץ, צדיק יסוד עולם, בבית רבקה בפתח תקווה. לכו לבקר אותו, כדאי לכם. הוא יחזק אתכם פי 100 מ-100 שיעורים ביחד. של הדרשן הכי מחזק בעולם. תראו אותו איך הוא יושב, שוכב במיטה 13 שנה, משותק, מכף רגל ועד ראש, מזיז את החץ במחשב עם העיניים. תראו איזה פיתוח. עם האף, סליחה. ככה עם האף הוא עושה, כן, עם האף, הוא כל הזמן עושה, בהתחלה לא הבנתי, כשנכנסתי אליו לחדר, אני רואה הוא עושה ככה. אמרתי, ככה כתוב שמשיח יבוא, הוא מריח את הרשעים, לא צריך להגיד לו, המשיח לא צריכים להגיד לו, זה מי יש עתיד. אני כבר הרחתי אותו מקילומטר, את הסירחון הזה. והבוגד הקודם בכלל מ-10,000 קילומטר. מריח אותם, כתוב שהוא מריח אותם המשיח ויודע מי צדיק מי רשע, זה דבר רוחני ריח. אמרתי, תראה, הצדיק הזה עושה ככה עם האף, לא הבנתי כמה כל שנייה עושה ככה עם האף. פתאום הבנתי שעם האף הוא מזיז את החץ. שולח וידאו, מזכה רבים, כותב מכתבים לרבנים, עם האף. לא יכול להזיז אצבע. ומה הוא כל היום אומר? השתבח שמו ששם אותי פה במיטה, משותק, אני מודה להשם, אין לעולם לא היה לי אליו תלונה. התאפקתי לא לבכות, אני מודה. ראיתי שם, עשיתי וידאו, שמנו את זה. התאפקתי לא לבכות. מצד אחד על הצער שאני רואה יהודי במצב כזה, מצד שני רציתי לבכות כמה אני אפס לידו. אני זכיתי לחזק אותו שיחזור בתשובה מהדרשות שלי. ואני אומר לעצמי, זה בעיקרון תלמיד שלי, ואני אפילו לא עפר לרגליו. אני, אם יש יום חם ואני מזיע, אני ממורמר על מצבי. וואו, איזה חום, השתגעתי. התלונן! איך אתה יכול להתלונן? אתה חי, מה התלונן? אדם חי. כולנו קטני אמונה. עד שאתה רואה אדם כזה במצב כזה, והוא אומר לך, השתבח שמו, כמה הוא איתי ואיתי, כמה אני כל היום שומע פה דברי תורה. ואז הכל, אתה לרגע מבין מה זה החיים. מה אני מתלונן על שטויות? כבוד הרב, הפסדתי היום 100,000 דולר בבורסה. אם הייתי נותן לכם, בזה אנחנו מסיימים, כי אני חייב לרוץ, דקה אחרונה. אם הייתי עכשיו מציע לאחד מכם 10 מיליון דולר בעברה בנקאית תוך דקה. יש כאן מישהו שמוכן לקבל את הכסף? שאלה מיותרת, נכון? יותר טוב, אני צריך לשאול מי לא מוכן לקבל את הכסף. איך אומרים? וידברו אל העצים ולאבנים. כולם יריבו, יקראו ורידים. אני הייתי ראשון. לא, אני הייתי פה. זה לא פייר. מה, אני הייתי פה הראשון? מהבוקר אני פה. תן לי את הכסף. טוב, לפחות חלק את זה בינינו. אבל איליה וקוצבה, אני נותן לך 10 מיליון דולר, בתנאי שאתה חותם שאתה לא קם בבוקר. אתה מת בבוקר. אתה מת. אתה מוכן עכשיו לקבל את 10 מיליון? מה, השתגעת? מה פתאום? קח את 10 מיליון ולך לנו מהעיניים. מה, אתה בא להתעלל בנו? אז עכשיו, שאתה תקום מחר בבוקר, קיבלת 10 מיליון דולר, כי לא היית מוכן להמיר את הקימה בבוקר ב10 מיליון. אז כמה שווה לקום בבוקר? 10 מיליון, אז אתה יותר עשיר מכל הנוכלים פה. אז מה אתה בוכה? עכשיו הבנתי שבאמת אתה צודק. כמה עולה עין, כמה עולה כליה, כמה עולה השתלת לב, כמה, אתם יודעים כמה זה עולה? כמה אדם שווה? 100 מיליוני דולרים. כליה אחת 150,000 דולר, חוץ מהניתוח, רק לקנות אותה במקרר הקטן, מסין. מאיפה מביאים את הכליות? בן אדם בסין יש לו כאבי בטן, בא לרופא, אומר תשכב פה, הרופא נותן לו זריקה, מרדים אותו. הוא מתעורר עוד 4 שעות, סידרנו לך את הכל, גנבו לו כליה, גנבו לו זה, אולי גם את הלב הוציאו לו, חצי. גונבים איברים, בטורקיה, בסין, בכל מיני מדינות עולם שלישי, אתה בא לניתוח, גונבים לך איברים, אתה לא יודע.
יש לך עכשיו כליה אחת. אתה לא יודע מזה. והם מוכרים את זה בשוק הפרטי. הם מוכרים את זה ב-$15,000, שזה הון בסין, והמתווך עושה את זה $30,000, והמתווך על המתווך $50,000, עד שזה מגיע פה לארץ, $150,000. חוץ מהרופאים וכל ההוצאות. הנה, כבר יש לך $300,000. עוד לא התחלנו. ומה עם כל השאר, והלבלב, והכבד, והלב, ומערכת העצבים, והעיניים, והאף, והריאות, ו... מה, כפות רגע... אצבע אחת כבר שווה $10,000,000. תנסה לתפקד יום אחד, תקשור את האצבע שלך עם דבק 3 שניות, ככה תדביק אותה, ותנסה לתפקד. תראה איזה אומלל אתה. את האצבע הקטנה, תקפל. אנחנו, היה לנו בצבא איזה אחד, גרוזיני, עקשן. כולם רצים והוא הולך. אומרים לו, היי, אנחנו סובלים בגללך, תתחיל לרוץ. לא רץ. מה מוקה לא רץ? אמרתי לעצמי, זה בוא נע, זה כזה חצוף, בגללו כולנו סובלים. מריצים אותנו. מה מוקה לא רץ? אתם תרוצו עד הבוקר. עכשיו לא, פוחדים להתעסק איתו. בסוף אחד אמר, בוא נדביק לו את האצבעות עם דבק מגע. באים בלילה, רימים את השמיכה, מה רואים? יש לו 6 אצבעות ברגל. הוא לא יכול לרוץ, אבל הגאווה שלו הוא לא מודה שהוא נולד עם 6 אצבעות. הוא לא יכול לרוץ, הוא הכביא את זה מהצבא. הוא אוכל בזיונות, מקללים אותו, מאחלים לו למות, והוא ממוקה לא רץ. למה? מהבושה, שלא יגיד שהוא נולד עם מום. תראו מה זה, מה אנחנו, זה כולנו ככה. עכשיו תבין, אפילו נולדת עם עוד אצבע, החיים שלך גיהנום. קושי הולך, מאבד את הבלנס. בקיצור, אין מה להתלונן. יהי רצון שנתחזק בתורה, ביראת שמיים, נשרוד את תקופת השלטון של הערב רע והאכזר, ונזכה להיגאל במהרה בימינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יגידו קדימה.